שלום לך, אדוני, ותודה שאתה מתראיין כאן בערוץ 12. שלום לך, רינה. נפגשנו שוב. מה שלומך? ברוך השם. ברוך השם, מודאג. מודאג כי הליכודניקים ישנים בבית. תכף נדבר על הדאגות. אני רוצה לספר לך שתושבי ישראל חוו השבוע חוויה לא נעימה, אני מודה, אני בתוכם, לראות את ראש הממשלה נאלץ לרדת מהבמה בגלל מטילים שנורו מכוון עזה אל כנס הבחירות שקיימת באשדוד. תושבי הדרום חווים את האי-נעימות שאתה חווית יום-יום, כבר שנה וחצי. ואני שואלת אותך, אדוני ראש הממשלה, לתושבים האלה אין ביטחון, בעוד אתה מחזיק מעצמך מר ביטחון. אני מבין את המצוקה שלהם, אני יכול להגיד להם, לסכל להם בעיניים, ולומר להם שאנחנו נפעל, כנראה שלא תהיה ברירה, אלא לפעול בכל העוצמה נגד החמאס. אנחנו רואים שהחמאס לא שולט בשטח, ואחרי שלושה מבצעים, עופרת יצוקה, עמוד ענן וצוק איתן, כנראה שלא יהיה מנוס ממערכה רחבה. מלחמה זה מוצא אחרון. אני לא אגיד את תנאי הפתיחה, אני לא אגיד לך איך נעשה את זה, ונעשה את זה בצורה שונה, אבל אני אדאג לכך, אם יבחרו בי, זה לא ברור שיבחרו בי, אם יבחרו בי, אני יכול להגיד להם בפה מלא, אנחנו נחזיר לכם ביטחון מלא, אבל לצורך זה, תבואו להצביע בשבילי, כי הליכודניקים חושבים שאני נצח בלאו הכי, והם ישנים בבית. אדוני ראש הממשלה, אני שומעת שאתה אומר שאתה נחוש לפעול נגד החמאס, וזה מזכיר לי דברים שאמרת, היית אז יושב ראש אופוזיציה, בשלישי לשני 2009, בוא תשמע את הדברים שלך. אני התרעתי בפני זה שיעופו טילים מעזה לאשקלון. אז אני רוצה להגיד כאן ועכשיו, אנחנו לא נעצור את צה"ל, אנחנו נשלים את המלאכה, אנחנו נמוטט את שלטון הטרור של החמאס. 10 שנים עברו שבהם אתה ראש ממשלה, בזמן האחרון אתה גם שר ביטחון, ושום דבר לא השתנה, החמאס עדיין חי ובועט, כמו שאנחנו אומרים. קודם כל, השתנו הרבה דברים והיו 3 מבצעים גדולים, אבל מה שאנחנו יודעים שכנראה זה לא מספיק. לפני שאני שולח את האנשים שלנו למלחמה, ואני חושב על החיילים שלנו, ואני חושב על חיי האזרחים שלנו, אני צריך להביא למצב שכשנפעל, זה יהיה במינימום קורבנות. אנחנו הכנו דברים רציניים, אני לא יכול להגיד לך, הרבה הפתעות, ואני אבחר את העיתוי, אני לא אתן לא לבחירות, ולא לציוצים, ולא לביקורות, ולא לכל אלה שהיו בתפקיד, בתפקידי שר ביטחון ורמטכ"לים שלא הציעו דבר. אני הכנתי עכשיו תוכנית פעולה, אבל אני לא מוכן כרגע להגיד לך איך ומתי נפתח במלחמה. כנראה שאין מנוס. 10 שנים עברו. או שלא התכוונת למה שאמרת אז, או שאתה לא מתכוון למה שאתה אומר עכשיו. 10 שנים עברו, והחמאס עדיין לא ממוטט ואפילו לא קרוב לזה. אני הייתי אומר שהוא קרוב מאוד לבעיות קשות מאוד שקורות לו, זה לא נכון. אבל אני אומר לך יותר מזה. אתה הולך עכשיו למוטט את שלטון החמאס? רינה, כנראה שאין מוצא. אני אומר לך, אין מוצא ממערכה. לפני שאני הולך למלחמה, אני שוקל את הדברים היטב, ויש לנו, ואת הזמן של הפתיחה, ואופן הפעולה, שאני לא מוסר לך כאן, אני אחליט אם אני אבחר, אבל אני לא אבחר כיוון שאנשי ימין מבזבזים את הקולות שלהם על מפלגות אחרות, או שהולכים, או שישנים בבית, כי חושבים שאני אנצח בלאו הכי. אני מחויב לביטחון ישראל, אגב, ב-360 מעלות. רק שנייה, רינה. רק שנייה. שאלת שאלה רצינית. בבקשה, בבקשה. ב-360 מעלות. הרי מאיימים עלינו גם מעיראק, גם מסוריה, גם מלבנון, גם מעזה, גם ממקומות אחרים. אני אבחר, אנחנו פועלים בכל הגזרות, אני לא אפרט איך, אבל אני אבחר מתי לפעול, איך לפעול, כדי להביס את אויבי ישראל, ואנחנו עושים המון ונעשה עוד. לא נשאיר את החמאס כפי שהוא. אז אנחנו מוסיפים את זה, אדוני ראש הממשלה, לרשימת ההבטחות שלך, כולל סיפוח השטחים, שאת זה הבטחת לי גם בריאיון שקיימנו לפני הבחירות הקודמות, אבל אני רוצה שנתקדם ונשאול אותך, עד כמה אתה מוטרד ממה שקרה עם טראמפ בשבועות האחרונים, והכוונה שלו למשל, ולו רק להיפגש עם הנשיא האיראני, האם זה מטריד אותך? הנשיא טראמפ התקשר אליי אתמול ביוזמתו, הייתה שיחה מאוד חמה, מאוד לבבית, הוא שלח את סגנית שר האוצר שלו לישראל,
לפני שלושה ימים, שהיא אמרה, לחץ המרבי והסנקציות על איראן יימשכו. אני דיברתי איתו, ואנחנו משוחחים כבר כמה חודשים מהממשלים, על האפשרות של חוזה להקים, לכונן ברית הגנה בין ישראל לארצות הברית, דבר אדיר לביטחוננו. היום הנשיא טראמפ צייץ שהוא מתכוון לדון איתי על זה, בפגישה שלנו בעצרת האום, מיד אחר הבחירות. מה זה נכון? רק רגע, רינה. נכון. זה דבר היסטורי. אז בואי נעבור הלאה לשאלה הבאה. זה דבר היסטורי. אני רוצה לבסס את מדינת ישראל. אני רוצה, שאלת אותי גם על בקעת הירדן. אני לא מכילה ראש בזה. אני רק תוהה. אז תהיה לי בבקשה להשלים את הדברים. דבר היסטורי. דקה אחת, תהיה לי להשלים את הדברים. תוכלי לשאול מה שאת רוצה. אבל תהיה ריבונו של עולם להשלים משפט. כשקורה דבר היסטורי כזה, כשאני עובד במשך שנים, קודם כל להביא את הריבונות שלנו, הכרה בריבונותנו בגולן, אחר כך ירושלים כבירת ישראל, אחר כך יציאת ארצות הברית מהסכם הגרעין המסוכן עם איראן שגנץ ולפיד תמכו בו, ואחר כך בנוסף לזה, עכשיו, הכרה ברבת, בשליטתנו בבקעת הירדן. בקעת הירדן, גבול ביטחון מצד אחד, ברית הגנה עם ארצות הברית מצד שני, דבר אדיר, אדיר. שמעתי את בני גנץ אומר, לא, זה לא דבר אדיר, כי זה ישלול מאיתנו את חופש הפעולה. איזו בורות. מה, ברית ההגנה שיש לארצות הברית עם מדינות נאטו מונע מאנגליה לתקוף בפוקלנד? ברית ההגנה שיש עם נאטו מנע מצרפת לתקוף עכשיו? Okay. עכשיו באפריקה ובמאלי? Okay. בורות מוחלטת. אני הולך להביא ברית הגנה שתיתן לנו ביטחון אדוני, לדורות, אבל אני צריך את הקולות שלכם ליכודניקים. אתם ישנים, בואו לקלפי. עכשיו אני יכולה לשאול? עכשיו אני יכולה לשאול, כן. אוקיי. כי בכל זאת מה שקרה בימים האחרונים זה, שגם פוטר בולטון, ג'ון בולטון, שהוא היה אחד האנשים הכי ידידים שלנו בממשל, וגם זה שנקד בעמדה הכי אקטיבית נגד איראן. גם הנשיא אמר שהוא מוכן להיפגש עם רוחני, וגם היו דיבורים על זה שהוא רוצה להקל בסנקציות. אז ברית הגנה זה יפה, אבל אני שואלת, מה עם כל הדברים האלה? אתה לימדת אותנו שאיראן, זאת הסכנה הכי גדולה לישראל. 100%, ואני אשאל אותך שאלה. אם, קודם כל, מה שאת אומרת, אם זה נכון, אז השאלה, מי יעמוד מול הנשיא טראמפ? מי ינהל איתו מסע ומתן על תוכנית המאה שמגיע מיד אחרי הבחירות? מי ישכנע אותו להמשיך לדבוק במקסימום לחץ על איראן, כפי שהוא גם דיווח לנו שהוא עושה? מי עשה את זה? בני גנץ ויאיר לפיד שתמכו בהסכם השערורייתי הזה, או אני? לא. ברור שאני. אבל אם אתם רוצים שאני אמשיך להוביל ברמה העולמית שאני מוביל, אני צריך את הקולות שלכם. כי אחרת הם ינצחו. אדוני ראש הממשלה, בשני באוקטובר, נדמה לי, מתחיל השימוע שלך אצל מנדלבליט, אתה מתכוון להתייצב, עורכי דינך מתכוונים להתייצב. אתה מוכן לשימוע? הם מוכנים לשימוע, אבל אני חושב שהשימוע הזה כבר קרס. הוא קרס, התיקים האלה, תיקי הסרק האלה, קרסו, הם מבוססים על עדויות חסרות משמעות של עדי מדינה. סליחה, אני אגיד לך בדיוק. אתם פרסמתם בכל הבליל של הרכילות המגמתית שהראיתם. רגע, אדוני ראש הממשלה, תן לי שנייה. אני אענה או לא? את תדברי או אני אדבר? לא, אבל אתה דיברת המון, ואני גם איתך בכל זאת, אתה יודע, זה שיחה. כשאתה אומר בליל רכילויות, אני רק רוצה להגיד לך, וגם לצופים שלנו, שמדובר בעדויות שהם מהחקירות. כדאי שאנשים ידעו את זה. כי אם אלו היו שקרים או דברים שאנחנו ממציאים, מן הסתם כבר היית תובע אותנו בבית משפט. בבקשה. קודם כל, זה עדויות שרוכזו ונשמרו ממש לפני הבחירות. הן נערכות באופן מגמתי, הן משופצות ומשונות על ידי הכתב שלכם, זה אבסורד. אבל הדבר החשוב ביותר הוא זה. בין השאר, הכנסתם בסוף מהדורת שישי, ולא עשיתם איזה פולו-אפ, דבר מזעזע. קודם כל, שאתם רואים שהכל מבוסס על ידי מדינה, תהיה לי בבקשה להשלים את הדברים של אירינה. כן, אבל אני רוצה להגיד רק דבר אחד, אתה לא יכול להגיד פה דברים, סליחה. אדוני ראש הממשלה, אלה דברים לא נכונים. הדברים שמובאים כאן בערוץ 2 מובאים כלשונם. אין ספק. מהעדויות כולל חיזוק לדברים האלה, שנתן היועץ המשפטי מנדלבליט, שראה הכל ואמר שאין פה שום זיופים, אם היה, אני מתחילה שמישהו אחד אמר. והוא מדבר על קבלת שוחד. מנדלבליט אישר את ההדלפות הבלתי חוקיות האלה, זה מה שאת אומרת לי? את אומרת לי שמנדלבליט אישר הדלפות פליליות? מנדלבליט אישר לפרסם. אבל אני רוצה, כן.
חדש בשבילי, כי אני יודע שזה אסור לפרסם מעדויות חקירה, אבל מהפרקליטות בוודאי שאסור. אבל אני רוצה להגיד לך דבר אחד, וזה חשוב. כשאנחנו רואים איך הושגו העדויות האלה של ידי המדינה, כן? שהכניסו אותם לצינוק, והפנילו עליהם לחץ בריוני, סחיטה באיומים, אמרו להם, המשפחות שלכם, אתם דואגים לילדים שלכם, לנכדים שלכם, אז שנו, תפטרו את עורכי הדין, תנו לנו משהו על נתניהו. והכי גרוע, שאל אלוביץ', שהבן שלו מוקלט יחד איתו, בשיחה, הם לא יודעים שמוקלטים, בהקלטת סתר של המשטרה, הבן אומר, אבא, תציל אותי, תן להם משהו על נתניהו. והם בוכים, ואומר לו אלוביץ', שוב בדמעות, אומר לו, אני לא יכול בני, הם רוצים לשקר, ואני לא אשקר. אדוני, ובכן, אני אדוני לא, ראש התיק הזה הממשלה. יקרוס, אבל הדבר הכי חשוב, שמה שחייב לך, לקרוס, ברשותך. זה הניסיון של גנץ ולפיד להקים את הממשלת השמאל שלהם, עם איימן עודה הממשלה. ואחמד טיבי, וזה מה שחייב להנחות כרגע את האנשים. תלכו להצביע, ריבונו של עולם, אחרת תקומו בבוקר עם יאיר לפיד ובני גנץ ראשי ממשלה, ואיימן עודה ואחמד טיבי בקואליציה, אל תיתנו לזה לקרות. מדובר פה בראיון, ואתה חייב לכבד את הכללים של ראיון. ובראיון מדי פעם שואלים שאלה. אני לא מכבד אותך, רינה. לא, אתה יודע, אני מרגישה שלא, כי אני פה כדי לשאול שאלות. אני אתן לך לענות. תראה, גלעד ארדן הוא לא עד מדינה. גלעד ארדן אמר שהוא ידע שהוא נאלץ לעזוב את תפקידו כשר תקשורת רק בגלל שאלוביץ' רצה. אף אחד לא הכניס את גלעד ארדן לצינוק, ואתה חשוד כמי שקיבל שוחד מאלוביץ'. אנחנו, אזרחי המדינה, נאלצנו לשלם לבזק יותר, כי אתה רצית סיקור טוב בוואלה. כן, זה הרעיון, זה הרעיון שלך, רינה. אתם לא מתביישים, ממשיך עם השקרים האלה. גלעד ארדן קודם לתפקיד שר הפנים אחרי שגדעון סער התפטר מתפקידו. זה היה הנושא. אתם פשוט משקרים כל הזמן. אבל הדבר החשוב ביותר, שאתם לא מוכנים לדון בדברים הרציניים שיש כאן עכשיו, בתפנית היסטורית שאני מבצע, גם עם סיפוח בקעת הירדן וקביעת הגבול המזרחי, גם עם ברית ההגנה עם ארצות הברית. אלה הדברים שהציבור יחליט עליהם. אלה הדברים שהם רוצים לדעת. מה את עושה בתוכנית הזאת? שקיבלת סקופ ההיסטורי הזה, חשבתי שתברכי אותי, חשבתי שתגידי, רגע, איזה מין ברית הגנה זאת תהיה? זה לא מעניין אתכם. מעניין אתכם לא. ההקלטה האחרונה והרכילות לא. האחרונה. תלכו לדברים האמיתיים. אני אומר לציבור, אל תלכו שבי אחרי התקשורת. אני רוצה תלכו להגיד אתם בקלפיות, כי אם אתם תשבו הממשלה, בבית, תקבלו את יאיר לפיד ובני גנץ ושמשלה של השמאל. חלשים, נרפים, והם בטח נתניהו. לא יפעילו את הדברים שאני מכיר בזירה הבינלאומית כדי להביא את ביטחון ישראל. ראש הממשלה בנימין נתניהו, לולא היו נגדך שלושה כתבי אישום חמורים, שמעולם לא קיו כאלה על ראש ממשלה בישראל, ולולא העובדה שאתה מנסה לארגן לעצמך חסינות, וגם מנסה להעביר את פסקת ההתגברות כדי לא לעמוד לדין על העבירות האלה. ולולא אתה זה שהיית שאולמרט, אומר שאולמרט לא יכול לנהל את המדינה תחת תיקי חשדות, לא הייתי שואלת אותך את כל זה. אבל מה לעשות? זה המצב. אם לא היו הדברים האלה, הייתי את כל הרעיון מדברת איתך רק נושאים מדיניים ביטחוניים, אולי גם על יוקר המחיה ועל הגרעון הגדול של מדינת ישראל. אבל אתה רינה, ראש ממשלה שרק. שבחפוף לשימוע... טוב, את שואלת אותי. אז אל תתפלא שאנחנו רוצים לקבל על זה תשובות. גמרת. הנה, אני אתן לך תשובה. גמרת את הנאום שלך, אז אני אגיד לך את הדברים. בסדר, שמעתי. את אומרת, זה שיחה. זה נאום. אני אומר לך, אלה תיקי סרק, בלחץ תקשורתי אדיר, בלחץ הפגנות השמאל, על היועץ המשפטי לממשלה, דבר שלא היה בתולדות המדינה, ב-250 מיליון שקל שלקחו חוקרים על רכילות ועל שטויות, ובלחץ בריוני על ידי מדינה. במקום זה הציבור ישפוט, אבל הציבור אומר, והוא אומר ברוב עצום, ואת מתעלמת מזה, אומר, אנחנו מבינים שאתה מנהיג ברמה עולמית. כך הם אומרים. אנחנו מבינים שאתה צריך להמשיך להוביל את המהפכה הכבירה שהפכה את ישראל למעצמה בהרבה תחומים. מהפכה כלכלית, ביטחונית, מדינית כמו שלא הייתה. ועכשיו בריתות עם ארצות הברית, ברית עם ארצות הברית, שרק יכולנו לחלום עליה. הדברים הללו, אלה הדברים שלא מעניינים אותך, אבל הם מעניינים את הציבור. ואני פונה לאותו ציבור ואומר לו, אם זה מעניין אותך, ואתה לא קונה את הלוקשים של התקשורת,
לכו לקלפי והצביעו, כי אחרת תקומו עם גנץ ולפיד כראשי ממשלה. אני אגיד לך למה. אתם לא רוצים את זה, אני יודע. הדברים האלה מאוד מעניינים אותי, הם עד כדי כך מעניינים אותי שאני רוצה לדעת אם אתה תוכל להמשיך להיות ראש ממשלה ולהמשיך את הדבר הזה, ולכן אני שואלת, האם אתה מתכוון לחוקק בכנסת את חוק ההתגברות שיאפשר לך לשמור את החסינות שלך ואולי לא לעמוד לדין? טוב, זה כל הזמן, זה כל הזמן הלוקשים שלכם. הרי אמרתם שאני רוצה אני חוק, איך זה, לשנות את חוק החסינות, וזה לא היה. אני שואלת. ואת חוק ה, להכניס את זה להסכמים קואליציוניים, וזה לא היה. וגם זה לא, זה לא נושא בך שעומד על הפרק. יש, אני יש שואלת מפלגות כי מיקי זוהר אמר, אני שואלת כי שמעתי שיריב לוין עוסק בזה. אני אומר לך מה שאני אומר, אני לא עוסק בזה, ואני אגיד לך, פסקת ההתגברות היא בכלל על נושאים אחרים. אבל מה שחשוב כרגע, זה הציבור מכיר את כל זה. תני לציבור להחליט כבר, תפסיקי איך אומרים, לפתם אותו בכל השטויות האלה. ותשאלו על הדברים האמיתיים, רינה. הדברים האמיתיים זה המנהיגות שאני מביא, מנהיגות מוכחת. שהפכה את ישראל לכוח עולמי עולה. וזה לא בא לבד. אז בוא אני אשאל אותך על המנהיגות שלך. מה, את חושבת שגנץ הוא מדינה, הוא מבין משהו בזה? לפיד? אני לא שופטת פוליטיקאים. הם ידעו לעמוד מול פוטין. הם ידעו לעמוד מול אובמה. אבל בינתיים... ולנהל איתו את המסע ומתן. הם לא גורמים בכלל בדבר הזה. אדוני ראש הממשלה, נראה לי שאתה מאוד לחוץ. אלה שאלות רציניות מאוד. נראה לי שאתה מאוד לחוץ, אדוני ראש הממשלה. ואני לא רוצה לתת ציונים לפוליטיקאים. אני פה ברעיון איתך, אין אף פוליטיקאי שריינתי קודם שנהג, אין אף פוליטיקאי שריינתי עד עכשיו שנהג בי באופן שאתה נהגת בי, ואני רוצה עכשיו באמת לדבר על המנהיגות שלך. אתה יודע מה? ולא כעיתונאית. אתה מכיר אותי כמה שנים, אני מדברת איתך כאזרחית, כרינה מצליח. יכול להיות שבאמת אנחנו במצב טוב בעולם, ויכול להיות שאנחנו מגיעים להצגים, לא יכול להיות, אנחנו מגיעים להצגים מול האיראנים, והדלת של טראמפ פתוחה בפניך, והדלת של פוטין פתוחה בפניך. אבל בפנים, אדוני ראש הממשלה, אנחנו חברה מפורקת. אנחנו חברה מפוררת. אנחנו חברה שהשמאלנים נגד הימנים, והערבים נגד יהודים, והחרדים נגד החילונים, ודרכך יש הסתה פרועה נגד התקשורת החופשית בישראל, והסתה נגד גורמי אכיפת החוק בישראל. ואני חושבת, אדוני ראש הממשלה, בכאב גדול, שיש לך חלק בזה. אולי גדול אפילו. כן, עכשיו אני רוצה להגיד לך, רינה, יש לך, את לא רואה את הדבשת של עצמך. את קראת למצביע הליכוד שתומכים בי עדר עיוור. עדר עיוור, כך קראת להם. אני מצטט לך. כשבאים אנשי השמאל ואומרים שהליכודניקים, אנחנו הלבנים והם השחורים, והליכוד, זה, תומכי הליכוד הם יותר גרועים מהחמאס וחיזבאללה ואיראן. איפה? זו הסתה. אני לא מסכים עם אנשי השמאל, אני ראש הממשלה של כולם, וכשאני מגן על מדינת ישראל ומביא לברית הגנה וגבול הגנה בירדן, זה לשרת את כולם. אבל אני לא מסכים עם השמאל, אני לא מכנה אותם בשמות כאלה. ההסתה היא יומיומית נגדי, בתקשורת, בערוצים, כולל בערוץ שלך, כולל אצלך, אין סוף. ומותר, וזה לא רק מכוון לי, זה מכוון כדי להפיל אותי בראשות הליכוד, בראשות הימין. כן, התקשורת מוטט. כן, יש דברים שלא יעשו, ובוודאי בחברה דמוקרטית, הדרך היחידה לעשות, זה לבקר את המבקרים. כל אחד יכול לבקר אותי, לא לשחוט אותי כמו שאתם עושים לילה-לילה בשקרים. אבל לבקר, כן, כמו שיש לי את הזכות לבקר חזרה. אני לא עוסק בהסתה. ההסתה הכבירה היא נגדי, נגד הליכוד, נגד הצ'חצ'חים, הבוטים, מנשקי הקמאות. איזה דברים? מי מדבר ככה? אני מדבר ככה על אנשי השמאל, הם טועים. טועים, והמנהיגים שלהם מתאים. אבל הדרך שלי הוא חכם, מנהיגות מוכחת. רק שמי שמסכים איתי, והרבה מסכימים איתי בציבור, חושבים שזה אצלי בכיס, הניצחון לא בכיס, אם אתם לא תבואו ותצביעו. זה עניין של כמה אלפי קולות. זה כל מה שיכריע. ואגב, אתם הייתם צריכים לעשות סקנדל. את, רינה, כעיתונאית, היית צריכה לעשות סקנדל מהכתבה המטלטלת של קלמה ליבסקין בסוף שבוע. שהוא אומר שהמשטרה לא בדקה 80 מתוך 82 קלפיות. אותם אנשים ש... יותר נכון, לא ראיינה את יושבי הקלפיות שהגישו את התלונות עליו. אני קראתי את הכתבה הזאת. אז יגנבו עוד פעם את הבחירות. אני לא אומר, אם יגנבו, הדרך היחידה להתמודד עם זה, זה לא לבטל את תוצאות הבחירות. אדוני ראש הממשלה. הדרך היחידה זה לבוא להצביע. שניים, שלושה מנדטים של הליכוד. אני בעד שכולם ילכו להצביע. זה מה שצריך להצביע. אדוני ראש הממשלה. אדוני ראש הממשלה,
שתי הערות קטנות. אני קראתי את הכתבה של קלמן ליפקין, ואני התקשרתי למשטרה, ואני שוחחתי עם אנשים הכי בכירים במשטרה, ואני שמחה להגיד לך, כמו ששמחתי לשמוע, שהמשטרה חוקרת עוד תיקים, הזמין העדים, ותזמין עוד עדים בחקירות שבהם מדובר. זה אני אומרת לך מבדיקה שאני כעיתונאית עציתי. 80 רגע, לגבי הסתה. אתה זה שכתבת שכל הערבים רוצים להשמיד ולהרוג את כל היהודים. אוי, באמת, רינה, איזה שטויות אלה. בעמוד הפייסבוק שלך. רגע, אני לא סיימתי. זה בושה וחרפה. אני לא סיימתי. זה מישהו כתב אצלך, אז אתה צריך להיות אחראי על האנשים שלך. אני בהחלט אחראי, אז אמרתי, זה טעות. אני מעולם לא אמרתי שמטביע הליכוד הם אדי ריבר. אמרתי שכל אנשי הימין בכנסת שהצביעו איתך על פיזור הכנסת, הם התנהגו כמו אדי ריבר. זאת האמת. עכשיו... כמו אדי ריבר. זה היה לי... ועכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה האחרונה, אם אין לך 61... רגע אחד, את אמרת לי משהו על הערבים, זה לא עובר כמו שאת תיקנת. כמו שאת תיקנת, תרשי לי לתקן. קודם כל אמרתי שמי שכתב את זה, כותבים לפעמים דברים אתרים שלי, לא בשמי, ואני מתקן את זה מיד. אבל אני רוצה להגיד לך, את יודעת מי תומך בי? כן? מחמוד מערב הסעודית, המון מהאמירויות, מהעולם הערבי, גם בתוך ערביי ישראל, כן, יודעים שאני עוצר בגופי ממש את התוקפנות של האסלאם הקיצוני ואת איראן. מה את מדברת? היחסים שלי עם העולם הערבי מעולם שלנו, מעולם לא היו חזקים כל כך כמו שהיחסים שאני הובלתי ומוביל. וזה התקווה האמיתית לשלום. ישראל חזקה, ישראל שמקבלת כבוד בעולם הערבי, ולא ישראל נרפסת ונרמסת וחלשה כמו של גנץ ולפיד. כי אני משנה את הכיוון, לא התקבלות מתוך נסיגות ועקירות, אלא התקבלות מתוך עוצמה. והעוצמה הזו צריך לשמר רק אם מצביעים עבורי בקלפי, זה לא ילך. אדוני ראש הממשלה, השאלה האחרונה ברשותך. וזה מחל. אם במקרה לא תגיע ל-61 מנדטים, האם תלך שוב על פיזור הכנסת או שתעביר את המנדט, או שתנסה ללכת לממשלת אחדות, מה? אסור להגיע לשם, ואין סיבה להגיע לשם. אנחנו כמעט הקמנו את זה, היינו מרחק של כמה אלפי קולות שכן נגנבו בפרעות האחרונות. אבל זה קרה לפני 3 חודשים, אז מה יהיה אם זה יקרה? אבל זה יכול לא לקרות, זה תלוי לגמרי אם מצביעי הימין יבינו שאסור לזרוק את הקולות שלהם לעוצמה שלא תעבור, זה לא תעבור את אחוז החסימה, זה פשוט לתת את השלטון לשמאל. אבל אם יש מצב... ואם מצביעי כחול... אדוני ראש הממשלה, אם במקרה, בכל זאת תענה לי, אם במקרה זה, יש מצב שאנחנו, זה כמעט שאלה אישית, יש מצב שאנחנו הולכים עוד פעם לבחירות? שלישית? פעם שלישית? אני מקווה מאוד שלא, זה תלוי אם כל הליכודניקים ילכו ויצביעו לליכוד, ואם אנשים לא יבזבזו את הקול שלהם על עוצמה שלא תעבור, ואם עוד מנדט או שניים שהיו נותנים לילד שקד וסמוטריץ' שהם מיותרים, כי הם יעברו בלאו הכי, יעברו לליכוד. אם זה יקרה, אם הנשיא נותן לך את המנדט אחרי ליברמן שהולך לשמאל, אז אנחנו ננצח והבעיה הזאת תתייתר. אם הנשיא נותן לך את המנדט ואתה לא מצליח, אם הנשיא נותן לך מנדט ואתה לא מצליח, מה אתה עושה? אביתי, אני מקווה מאוד, כן, אני מקווה מאוד שלא נגיע למצב הזה. אבל אני יכול להגיד לך, כולם תולים תקוות, ראיתי את דן שילון מתחבק עם הנשיא, ואומר, הפעם הוא יעשה את הדבר הנכון למדינת ישראל. מה? וקודם הוא לא עשה את הדבר הנכון. אפרופו דן שילון, אתה זוכר שהבטחת לדן שילון שאתה תהיה רק 2 קדנציות ראש ממשלה? כי מה שאתה לא עושה בקדנציה הראשונה ובקדנציה השנייה... אז כבר לא תעשה בקדנציה השלישית. אם הייתה בחירה ישירה לראש ממשלה, אם הייתה בחירה ישירה, או הייתה נכון, משטר נשיאותי פה זה מקובל, במשטר פרלמנטרי אין דבר כזה בעולם. במשטר פרלמנטרי אנשים קובעים, אבל אנשים קובעים רק אם הם באים להצביע. אם הם לא באים להצביע, כי הם חושבים שאני אנצח בלאו, כי אני אפסיד. זה המצב כרגע. כרגע אני הולך להפסיד. מה שהבנתי ממך? אלא אם תנסו כולם מתחת לאלונקה של הליכוד ויצביעו מחל. לפי הסקרים אתה לא מפסיד, הגוש שלך מוביל, אדוני ראש הממשלה. אבל אני הבנתי ממך בדאגה גדולה שיש סיכוי שנלך לעוד בחירות. הגוש שלהם כולל גם את ליברמן. סליחה, הגוש שלהם... גם עם ליברמן. זה דבר שהוא פשוט לא נכון. ליברמן, מה פתאום, יחד איתם הם מנצחים. אבל אנחנו יכולים לשנות את זה. אם יבואו כולם ויצביעו לליכוד, כן. אז ננצח. אם לא יבואו, אז נפסיד. זה נכון.
אדוני ראש הממשלה, תודה רבה ששוחחנו איתנו, ואני מעבירה את המנדט לדנה וייס. תודה רבה לך.